סיכום. מה למדנו היום? למדנו היום שתי נושאים עיקריים. הנושא הראשון הוא הנפילה השנייה של מלכי דחגת. הנושא השני הוא נפילת מלכי תנים, ואגב כך, לימוד מיוחד או תהיות לגבי מלך התפארת. אז נתחיל בנושא הראשון. הייתה התעסקות גדולה עם מה שכתב רבי חיים ויטל, שאנחנו לא נתעסק בו שוב כאן, התעסקנו בזה באור פנימי מעט, שאומר שלא קרה שהרשימות עלו רק כדי לתת מקום למלכי תנים למלוך. לא כך קרה. מה כן קרה? מה שקרה זה כך. כאשר הייתה שבירת הכלים של מלכי דחגת, דעת חסד, מלך הדעת חסד גבורה ותפארת, כאשר הם נשברו, הם נפלו לביאה. שלב ראשון. שלב שני, אור הזך של הרשימה ירד למקום תנהים די מקום הצילום. שלב שלישי, האחפ של הראשים ירד מהראש למקום הגוף. שלב רביעי, יצא הראש דקטנות דייסות, קטנות, עוד לא גדלות שתהיה שבירה, קטנות דייסות, ונתן אור של חפץ חסד לכלים הללו, לאחר שירדו מהראש. שלב חמישי, הרשימות שהיו בתנים עלו לכלים החדשים. שלב שישי, נפילה שנייה של הכלים. ממקום חבד למקום נהים. עכשיו נסביר כל אחד מששת השלבים. שלב ראשון, שלב פשוט, דיברנו עליו הרבה. שבירת הכלים. יצא גדלות, הכלים נשברו ונפלו. לאן נפלו? לכתר חוכמה, בינה ודעת. כל מה שאני אומר בעניין התפארת זה רק כי מדברים על דרך הכללות. על תפארת נתעסק בנפרד. אבל אני אומר את זה על דרך הכללות, לזכור, תמיד כשמדברים על התפארת, יש פה דברים קצת שונים. אני ממשיך. עוד פעם, שלב ראשון, היה לנו זיווג על גדלות, שבירה ונפילת המלכים, הכלים, למקום כחבד. שלב שני, ירידת הרשימות למקום נהים. זה קורה כמעט יחד. שלב שלישי, ירידת האחפ של הראשים למקום הגוף. למה הם ירדו? מכיוון שהראש חוזר לקטנות. אין כבר מה לעשות עם הגדלות. כי אין כלים, הכלים נפלו לביאה. אז למה שהראשים יישארו בגדלות? הם ירדו לקטנות. כמו שהיו בקטנות הקודמת. במצב של הקטנות, גלגלת בעיניים, האחב של הראש, שעלה למעלה, יורד חזרה למקום הגוף. הוא לא נשבר, הוא רק מתבטל, יורד למקום הגוף. ברגע שהוא ירד למקום הגוף, הוא קיבל אור מהגלגלת בעיניים, ונוצרו כלים חדשים. זה השלב שלישי. שלב רביעי, יצא קטנות, קטנות בראש די יסוד. למה? כי עלה הטבור למעלה, סליחה, לא ככה, עלה הטבור למעלה, עשה זיווג, נולד פרצוף חדש. איך הוא נולד? קודם בקטנות. לפני שיצא הגדלות, הוא נולד בקטנות. כי גם בו היה אחור באחור, פנים באחור ופנים בפנים. אז יצא קודם אחור באחור.
ראש דייסות. ראש דייסות שיצא מאחור, העיר חפץ חסד לכלים הריקנים האלה, לכלים של החב של הראש. אז הכלים האלה של החב של הראש קיבלו גם חפץ חסד מהגלגלת ועיניים של הראשים שלהם, וגם מראש דייסות קיבלו חפץ חסד, ולכן הם נתקנו ככלים שיש בהם כוח של חפץ חסד. ותכף אני אדבר על זה יותר, כי זה נקודה חשובה בעבודת נפש. שלב החמישי, הרשימות שהיו במקום תנים, או רזח של הרשימה, מכיוון שיש לו כלים חדשים, יוצא מהטראומה שלו והולך למקום עבודה, כי חפץ חסד זה מקום עבודה. עולות הרשימות לכלים החדשים. שלב שישי, הכלים שהיו בכחבד יורדים עוד ירידה, כי כבר הרשימות לא תומכות בהם, אז הן יורדות עוד ירידה למקום נהים. דיין למקום הכי נמוך שיש. אז אלה ששת השלבים. נחזור עליהם עוד פעם בקצרה, שבירה וירידת הכלים לביאה, ירידת או רזח של הרשימה למקום נעים, ירידת החפ של הראש למקום החגת, יציאת הקטנות וראש דייסות ותמיכה בכלים האלה לתת להם חפץ חסד, חמישי עליית הרשימות לכלים החדשים, שישי נפילה שנייה למקום דחקן. אלה ששת השלבים עד הנפילה השנייה. עכשיו קצת נפש, קצת השקפה, מה קרה פה? כשבן אדם נשבר, אז בהתחלה הוא מחזיק את השבירה הזאת, והוא צריך קצת להתאבל עליה, הוא צריך קצת להרגיש את השבירה הזאת. לוקח לו זמן עד שהוא בונה איזושהי תפיסה, איזושהי הבנה. זה כמו שלושה ימים הראשונים של האבל. הוא צריך לבנות הבנה של מה שקרה לו. צריך לקבל לקחים ממה שקרה לו. כל מה שקרה בשבירת הכלים היה שכל אחד מהמלכים בא והמלוכה הייתה בקו אחד. לא בכלי של חפץ חסד. בראש היה חפץ חסד, אבל בגוף לא היה חפץ חסד. בגלל שלא היה בגוף חפץ חסד, אז כשבא אור חוכמה, הוא לא יכול היה להגיד, רגע, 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 אני לא יכול לקבל את זה, אני אחטא. לא יכול היה. לא היה לו מסך של חפץ חסד. אז למה קיבל בראש? דיברנו מזה כבר. הייתה טעות מכתר, הכתר הסתיר לו את ראשה לפיסות. בא וקיבל אורות כאלה גדולים, היה יכול להגיד, רגע, אני לא רוצה לקבל. אבל אף אחד לא ראה את חברו. כל אחד חשב רק על עצמו. הייתה נפרדות עצומה. התיקון שנראה בעולם הצילות אחר כך, שלוקחים את כל האיברים, ולא כל איבר עובד בנפרד. לא כל אחד בא ואומר, אני אמלוך. כמו בספירת העומר, לא כל יום בספירת העומר בא ואומר, אני עומד לפני עצמי. זה מה שגורם למגפה. שכל אחד בא ואומר, אני עומד בפני עצמי. זה המגפה בספירת העומר של תלמידי רבי עקיבא. שכל אחד מרגיש את עצמו גדול. מה התיקון? חפץ חסד. מידה של החסד הזה של אחוריים דימה שבאה ואומרת, רגע, אנחנו שותפים, אנחנו באותה ערבות, אנחנו צריכים לדאוג אחד לשני, בואו נבנה את עצמנו כיחידה אחת, בואו נדאג אחד לשני. מי נותן את הכוח הזה? אחוריים דימה, מדרגת הבינה שאמרה, אני חפצה בחסדים. זה הכוח הנפשי שבונה לנו את האפשרות לטפל בשבירה. ואז הרשימות. לא נשארות במצב הזה, אלא עולות לכלים החדשים. כי הכלים החדשים נבנו גם על כך שאת הדבר הבא אני בונה בקטנות, וגם שירדתי לקטנות, הסכמתי קצת להוריד את עצמי. לא להישאר בגאווה שלי, אני צודק, אני יודע, אני בסדר, למה עשו לי ככה, לא מגיע לי, למה דווקא לי, למה לא לא, למה לי מגיע, מי אשם, הוא אשם, אני... תעזוב את כל זה. תשאל את עצמך את השאלה, איזה עבודה אני עושה עם זה? איך אני מתקדם?
כי אני חפץ רק בחסד. אני רק חפץ לעשות נחת רוח להשם. לא הצלחתי? אוקיי, אז עכשיו אני מצליח. התובנה הזאת, את הרשימה שלי של מה שקרה, אני רוצה לשמור בכלי של חפץ חסד. זה דבר עצום. כל טיפול הטראומות בעולם בא כדי לומר לך, הפרדיגמה, תבנית המחשבה שלך, של אני אמלוך, היא מה ששברה אותך. אז אתה צריך תבנית מחשבה חדשה. ותבנית המחשבה אתה מקבל משני דברים. א', ממה שעשית, וב', מהדבר החדש. הדבר החדש אומר, אני מתחיל בקטנות. והדבר הקודם, אני יורד מהמצב שהייתי בו קודם. אני גם יורד מהמצב שהייתי בו קודם וגם חושב קדימה, רגע, אני רואה שצריך להתחיל מקטנות. גם זה שאני מתחיל את הדבר החדש מקטנות ולא ישר מגדלות, שאני לא אומר, טוב, אז אני כבר יודע מה צריך לעשות. רגע, אתה עוד לא יודע. אתה גם בדבר הבא מתחיל מקטנות, זה גם תומך בך. אז אתה גם יודע שאתה לא גדול במה שעשית, וגם יודע שהדבר הבא זה שאתה מתחיל בקטנות. אוקיי. ברגע שנפלו, אז גם סדר הנפילה הוא ככל שהכלי יותר גדול נופל למקום יותר נמוך. אז הכלי של מלך הדעת נפל למלכות. המקום הכי נמוך. של מלך הבינה נפל ליסוד. של מלך הגבורה נפל למקום נצח הוד, דביה. הוא מזכיר לנו עוד פעם, הזכיר לנו את זה גם בנפילה הראשונה, שכל מה שאנחנו אומרים שנפל לביאה, לבריאה, זה נכון גם ליצירה ועשייה. רק כל אחד מהמלכים, רק המלכים, הוא מתחלק לראש תוך סוף, שהראש שלו נפל לבריאה, התוך נפל ליצירה, והסוף נפל לעשייה. רק אנחנו לא מזכירים את זה כל פעם מחדש, לזכור את זה, נצטרך את זה אולי להמשך, גם לא מתעסקים בזה כל כך הרבה. אבל חשוב לדעת זה. נקודה הבאה, מה קרה אחר כך? אחר כך יצא גם גדלות ביסוד, וגם מלכי יסוד, מלכי תנים נשברו. מלכי תנים נשברו ונפלו. לאן הם נפלו? למקום שאפשרי. הם נפלו מיד למקום חסד גבורה תפארת שהיו פנויים. פה נשאלות הרבה שאלות. למה הם לא נפלו קודם למעלה? ואחר כך יותר למטה. למה מלכי דרגת כן נפלו לכתר חוכמה בינה? והם לא נפלו למטה, הוא לא מתעסק בשאלה הזאת כאן, שאלה מעניינת, צריך לדון בה בעומק, אבל הוא לא דן בזה. אבל הם, לאן הם כן נפלו? הם נפלו, מלך נצח הוד נפל למקום התפארת, כי זה המקום מעל מלך הגבורה. שימו לב שמלך התפארת נשאר במקום הכתר, תכף נדבר עליו. מלך יסוד נפל למקום הגבורה, ומלך מלכות נפל למקום החסד, כך שכל מלכי תנאים, חוץ מתפארת, נמצאים במקום חגת נהי של מקום בריאה, יצירה ועשייה. זאת אומרת, הוא לא נמצא בראשים שלהם, הוא נמצא בגופים, כי חגת נהים זה גוף. הוא נמצא באבק, בחגת נהים של בריאה, יצירה ועשייה. חוץ ממלך התפארת, ועליו הוא שואל מספר שאלות ועוד לא עונה עליהם בשיעור הזה, בשיעור הבא גם נענה עליהם. הוא שואל, איך יכול להיות שמלך התפארת נשבר פעמיים? זה אותו כלי. ואיך יכול להיות שהייתה שבירה למלך התפארת ולא היו בית שבירות שונות? שצריך להיות בית שבירות וכל אחד יהיה לו מקום מנפרד. איך הוא מצטרף אליו לפה? מה קרה עם הרשימה שלו? למה הרשימה עולה? יש הרבה שאלות על מלך התפארת, כי הוא נשאר במקום תפארת בשונה מכל המלכים. נטפל בזה בעזרת השם בשיעור הבא. סיכום בנקודות. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. למדנו שישה שלבים עד ירידת, עד הנפילה השנייה של מלכי דחגת. שאלו הם השלבים. שלב ראשון, שבירת המלכים וירידת הכלים למקום כחבד דביעה. נקודה שנייה,
ירידת אור הזך של הרשימה למקום נהים, למקום, מה? בשלב הראשון. שלב הראשון עוד פעם. וירידת הכלים למקום כחבד דביעה. נקודה שנייה, ירידת אור הזך של הרשימה למקום תנהים דאצילות. נקודה שלישית, ירידת אחאפ דראשי אבא ואימא למקום חגת דגוף. רגע. נקודה רביעית, יציאת קטנות דראש יסוד ונתינת חפץ חסד לכלים דאחאפ החדשים. נקודה חמישית, עליית הרשימות של אור הזך לכלים החדשים. נקודה שישית, ירידת כלים למקום נהים דביעה. נקודה הבאה, יציאת מלכי תנים ושבירתם הוא למעלה ממלכי דחגת. כך שמלך נצח ועוד במקום תפארת דביעה, כלי דמלך היסוד במקום גבורה דביעה, כלי דמלך המלכות במקום חסד דביעה. נקודה הבאה, סדר נפילת כל המלכים הוא באופן שכל הזך מחברו במקום עליון מחברו. נקודה הבאה, נותרנו עם שאלות לגבי מלך התפארת שנשאר במקום כתר דביעה וחוסר הבנה על חלוקת התפארת לבית מלכים. ותשובות על כל אלו נדון בשיעור הבא. עד כאן היום, תודה רבה.